שלום לכולם, כאן שוב עומר ואביב, ואנחנו Healthy Skinny Twins. חברים יקרים, היום במיוחד לראש השנה, רימון ומתכון. והיום אנחנו הולכים להראות לכם שני דברים מיוחדים במיוחד לראש השנה. הרימון שאנחנו כל כך אוהבים בראש השנה, אנחנו הולכים להראות לכם איך בצורה פשוטה, נקייה וקלה מפרידים את כל גרעיני הרימון לקערה בצורה פשוטה. ומיד אחר כך, עם גרעיני הרימון, נראה לכם מתכון פשוט, כיפי, קליל, לסלט פירותי, מרענן ובריא, כדי להתחיל את השנה החדשה בצורה מתוקה וכיפית. שנתחיל? בואו נתחיל, חברים. קודם כל, למה לנו בכלל לאכול מהרימון? מה כל כך טוב בו בכלל? במאכלים, בפירות אדומים, פירות וירקות שהם כל כך אדומים, הם עשירים מאוד בסידן ואשלגן. בנוסף לשאר המינרלים והוויטמינים, הוא גם מאוד עשיר בוויטמין C, מאוד עשיר בוויטמין C, אבל המון אשלגן וסידן. חברים, אשלגן זה מינרל מאוד חשוב לפעולת השרירים והמוח שלנו. מעבר לזה, הוא גם קושר את הסידן, מונע בריחה של סידן. ולכן הרימון הזה הוא מעולה, בגלל שהוא גם עשיר בסידן, מעולה לעצמות שלנו, כמו שאמרתי, גם לשרירים, לפעולת השרירים ולפעולת המוח שלנו. בואו נתחיל דבר ראשון, איך אנחנו מפרידים בקלות, בצורה נקייה ופשוטה ומהירה את גרעיני הרימון מהרימון עצמו. אז שימו לב, מה שאנחנו צריכים זה קערה, רימון, סכין שנעזר בה, קרש חיתוך וכף עץ. בואו נתחיל. דבר ראשון, אנחנו לוקחים את הרימון וחותכים לו את הצ'ופצ'יק למעלה, שיהיה לנו נוח לאחוז בו. שימו לב, הדוגמן שלנו, עומר, עושה בדיוק את זה. אחר כך, את זה נשים בצד, אחר כך אנחנו חוצים את הרימון לחציו, אבל שימו לב, הצ'ופצ'יק איפה שחתכנו לחציו, פה באמצע. בבקשה, חותכים אותו לחציו בצורה בדיוק באמצע. מעולה, בעדינות, שלא ישפריץ לנו אדום לכל עבר. אוקיי? לוקחים את אחד החצאים, אוקיי? ועושים לו מעל הקערה, עושים לו מסאז', טיפה מותחים אותו מהצדדים. שימו לב איך עומר עושה, מותח טיפה את הרימון, לא יותר מדי שלא יקרה לנו, שלא יישבר לנו בעדינות. אנחנו לא רוצים לשבור את הרימון, באמת בעדינות, פשוט עושים לו מסאז'. עכשיו שימו לב, תופסים אותו עם החלק של הגרעינים כלפי מטה ביד שלנו, פשוט תופסים אותו ככה מעל הקערה, ועכשיו שימו לב, זה טוב לעצבים, זה טוב להוצאת אגרסיות, וזה טוב מאוד להוצאת גרעיני הרימון מהרימון אל הקערה. אנחנו פשוט מכים עם כף העץ במכות מדודות וקבועות וחזקות על הרימון. לא צריך עכשיו להתחרפן ולהשתגע, פשוט מכות מדודות. עומר, בבקשה. שימו לב חברים, סיימנו, תסתכלו את הרימון, כל הלבן, כל הדברים הלבנים נמצאים או שהם ביד שלנו או שהם נמצאים פה בתוך הרימון, ושימו לב בקערה נשארו לנו רק הגרעינים, בלי החלקים הלבנים שמקיפים אותם. הידיים שלנו לא נהיו שחורות כמו שקורה שאנחנו מפרקים את הרימון ככה לאט וקשה לנו והידיים נהיות שחורות. זהו, הידיים לא שחורות, די נקיות, רק צריך לשטוף אותם, וכל הגרעינים בצורה מאוד פשוטה כאן בקערה. כמו שאמרנו, הוצאנו אגרסיות, הוצאנו עצבים, וכמובן פירקנו את הגרעינים מהרימון בצורה נפלאה. ככה אנחנו יכולים לעשות גם לחצי השני של הרימון. שיהיה בהצלחה. ועכשיו חברים, נעבור אל המתכון ולסלט שלנו. חברים, הסלט מורכב רובו מעלים ירוקים ומקצת פירות, באמת סלט פירותי, כיפי וקליל, במיוחד עכשיו לראש השנה, במיוחד בשביל זה. שימו לב, הסלט שלנו מתאים לבין 4 עד 6 אנשים, אם אתם ממש רעבים, 3 אנשים. אז מה יש לנו? יש לנו את קערת הסלט, קערה גדולה, ובפנים 2 חופנים גדולים של חסה מסולסלת, 2 צבעים, צבע אחד, לא משנה. לזה אנחנו מוסיפים 2 חופנים של עלה בייבי, פשוט מאוד מוסיפים, גם החסה וגם העלים קצוצים מאוד גס. מעולה. עכשיו הפירות, אנחנו לוקחים ריבועים קטנים של מנגו אחד בלבד, מוסיפים, חתכנו אותם בריבועים קטנים,
לזה אנחנו מוסיפים 5 תאנים חתוכות לרבעים, פשוט מוסיפים. תאנים טריות כמובן. תאנים טריות כמובן. ולסיום, במיוחד לראש השנה, גרעינים מרימון אחד או אפילו 2 רימונים, לנו פה יש 2 רימונים כי אנחנו אוהבים. מוסיפים, תראו איזה יופי. בעיקרון הסלט מוכן, אנחנו רק נוסיף לו רוטב שיעשה אותו אפילו עוד יותר נפלא. מה יש לנו ברוטב? שימו לב, יש לנו שליש כוס שמן זית, ולשליש כוס הזאת מוסיפים 2 כפות סילן, כמובן סילן בלי סוכר, 2 כפות חומץ, חומץ בלצמי, חומץ הדרים, לא משנה, מעט מלח, מעט פלפל, מערבבים, וזהו, שופכים, הכל מוכן. יש לנו סלט מעולה, קליל ונפלא. אחר כך אנחנו נערבב את זה טוב. תראו איזה יופי, איזה עושר של צבעים, של טעמים, של בריאות. פשוט מדהים. כל מה שנשאר לך הוא פשוט לשיר. בראש השנה, פרחה שושנה אצלי בגינה. בראש השנה, נענה ודאו ביטוב. בראש השנה, ליבנו אמר בשבילנו שנה, שיפה ושונה תהא השנה, אשר מתחילה לה בשיר. Yeah!